לאמא קוראים טליה, לאבא קוראים רוני, לאח הקטן קוראים דוד, והאחות הבכורה קוראים נויה. פרק 1, מעבר הדירה. טוב, אני הולכת לספר להורים שלי שאני עוברת דירה. כן, זה הזמן שלי. ארגנתי הכל כבר מראש. הגיע הזמן ללכת להגיד להם. אמא, אבא, אני עובר דירה. מה? רגע, מה זאת אומרת? אני עובר דירה כי יש לי תיכון להיות בו, אבל התיכון קרוב לכאן. אני יודעת, אבל אני צריכה מקום יותר על עצמי, וגם מצאתי דירה ממש ב5,000. תעשי מה שאת רוצה. רק תבטיחי לנו שבכל ארוחת שישי את באה אלינו, טוב? טוב. אני הולכת. ביי. ביי. טוב, חזרתי. אני אקח את הדברים שלי ונתראה בדירה החדשה. טוב, אני הגעתי לדירה. טוב, ארגנתי את הדירה שלי. וניפגש בפרק הבא.